Oh,
רוצה להוריד יושב. אנא. אה, כן, יפה, דרך הצדדים. דרך הצדדים, כן, שחק חבור, שחק. הלאה. חזק דרך הצדדים. כך, כך, יופי, צ'רני! לא סתם, לא סתם, עידן, עידן, עידן! יופי, הלאה, כן, צלע 16 ובור. טוב, ימר. Не фаул давать тебе перчатку. Сделай разминочку, да. Лопи кара! Лопи кара! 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 טוב ילד, אור, אל תהיה צמוד לשחקן. שואב, לך קדימה, שואב! מה אתה עושה שם? מה כל טוב עושה? שואב! ירים, ירים, כן, שמה מותק, שמה. Что, забили? Нет. Короче, было в угол и на линии были. Ну да, снимай. Ну да, и не в угол. О, Кен! Идан, Идан, кабер на то! Кабер, Кен! Да, я все мешаю! Ой! Умри! Рака на кап, Ярин! Дали Гадорина. Йофи, йофи. Ну, просто, שואם, אתה מקבל כדור, אתה עושה. עידן, אתה עושה. זהו, תמי השחקן, כן. הלאה, עוד, שחק. עידן לוקח. יופי, אז עידן לוקח, אתה סובר שחקן, בוא. עידן, בוא. מי ילך? טוב מאוד, ירין. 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 יפה מאוד, יופי. שחקן לא שטח. שחקן לא שטח, כן. עידן, עידן. זה זה לא שטח. растягивайся, упражнение то, что у вас сделали. עידן, это ножку вперед, а вот это тебе очень надо. Амир! Можешь там на травке дать. Шоу! בוא לפה קרוב, כן, עידן, אתה לוקח. לא, עוד אחד. גולדן! יש! יש! איך אתה עושה את זה? לא במסגר. לא בורי! Ури. Нападающий.
עידן, אתה לא יכול לחכות. אמיר! Всегда на мяч беги. И мяч бежит, и на мяч. Ну, видишь, только что мяч принял, уже забрали. Он принял на грудь вроде бы, а уже пока он принимал на грудь, уже забрали мяч. הוא לא בועד משם!
שון, תעשה תנועה כבר! כל כדור הוא לוקח לך! טוב, טוב, נאטו, טוב. נאטו, לא נורא. טוב, טוב היה, לא נורא. צא ל-16. שופט, אני אשרוך לו את השרוך, הוא משחק עם שרוכים. עוד פעם מנו אמיר. יופי. אמיר, מה זה לחייב? הלאה, מסתכל על כס. לא פה לא שמו שערים.
יונתן! טוב מאוד, להרים את הראש. יונתן!
Тамир, стань тут, Тамир. И надо приготовься, как только подача, ты уже стартуешь. Не, чуть-чуть туда. Yeah.
מי אתה לשאול אותך עכשיו? רוני. בוא לשאול אותך. Хочешь перчатки, Тамир? Тамир, Капи! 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 מה זה מגן שמאל? כפי כנף או מגן? תסביר לי. כנף שמאל, אבל ברביעייה, בארבע אחרונים. שבע, רק עוד שנייה אני אומר לך. חמש דקות אני נכנס, נשאר לך. קרם. קרם. מה? כנף שמאל. כנף ימין. שמאל, כנף שמאל. נשאר לך, עוד שנייה תיכנס. יפה. אחד. אחד, שתיים, חסר לך מחליף אחד, מי זה? אדר, יואב ונריה, איפה? נריה! בואי נח... יש אחד הלך הביתה. איפה יוחאי? איפה? 76. תוציא אותו לקו, את שרני! זה מה לך? זה מה לך? אני אבא סלמרים.
לחץ, לחץ. צא, צא, צא קדימה. לחץ, עשי לחץ. בואו לטיפול של האמצע! אורי! בואו לאמצע! בואו! וואי, פתאום היה פרופס. עכשיו איזה כמו... יואו! איזה גול. עכשיו, עכשיו. קופה. אור! תישאר באמצע. אני מסביר את זה כל הזמן. אתם צריכים לפחות נכון, נריה ואין. צ'רני ותשרי זה כמו פאמפ לג'נדרי ודידי, נכון? מסתבך. מה זה לכולם שם החליק הכדור? אחד כזה, אמיר בא לבעוט, אף לא יודע, אף לא בין הרגליים, ואז אני בא לבעוט, להעיף את זה, גם אף. והיה יכול להיות עכשיו גול. רגע, הפלאפי, אדר, אדר. טוב נשאר! קרב! לא, אבל החלפנו, החלפנו. אתה החלפת אותו? עוד מעט יש שוער קרב. תור קדימה. מתי נהיה בלם קרב? למה לא לעשות את הכנסה להשכנות עם כל רגע?
אתה,
אמרתי שאומרים פה הגול. תהיה מוכן, תסתכל על הכדור, תסתכל על הכדור. תסתכל על הכדור. תסתכל על הכדור. עוברים! הלאה, הלאה. תעמוד להביא כפה. אוי, נגול! חפי, אני עוד אחזור או שזהו? טוב, אז אני די בלי להתאגן. טוב. אתה שואל, התשובה תמיד תהיה לו, בסדר? יום לא אמר לי שם, אני פשוט אני... לא, הוא אמר לי שאיר אחד, ומישהו אחר היה לו כדי. מה ראש הוא אמר לי? כי הייתי מלא טבעון. נכון? ממש לא. מה ממש לא? הייתי הרבה יותר מוכן, קודם כל כך. מה לכן? ויותר מיורית, בבקוח. אבל מי שהיה אחר בזה המקרן. מוס, אז למה אני בזה מודח? מי שהיה את מי בן כמו פתיח? הייתי יותר זמן ממך. אם יתנו לי יותר זמן, אתה רוצה יותר טוב. תשאר, כן, רב נשאר. יופי. Thank you.
Yeah.
עמית, היה איזה עצירה אחת שקפצתי על הפוצה. תאמין לי, אתה אותו ארץ. אור, אתה לא דוחס קדימה! שפיץ! לא, לא שפיץ, טורטל, סליחה, נכון, אתה יצא, טל, סליחה, שפיץ, טל, בוא. עמית, אתה סיימת? איפה אני נמצא? לא יודע. בסדר, עמית, רז, שים מהר. יש עוד זמן? יש עשר דקות. בוא מהר, טל, בוא. שופט, אפשר שופט? אבל יש שם איזה אחד שסתם עושה לי גוף ופעם אחרת כבר פשוט דחף אותי ואז פשוט להתקרב אליי אותם ואז פשוט להתקרב אותם. אתה רוצה, בסדר, אין לי בעיה, אתה לא עושה את זה. אוקיי, חכה שיהיה עשרה. עשר שתיים. עוד גדול. עמית, אתה לא יכול לאכול ואז אתה צריך לשחק, בסדר? אז זה כאילו מהדברים שעושים סוף משחק, חמוד. לפעם הבאה. שפיץ, פוז, רז, עמית. אני רוצה לשם, שם הוא שתיים. אם נתחשב לכמות הבליקות שבאתי. שם בערך שש, שם חמש. לנו, אנחנו סתם מובילים. היה להם את הגול הראשון, הפנדל, ואף הגול של זה. זה כאילו הצעיר, זה היה פשוט. אם נגמר. על הפן! שלום יום. אני מבצעת עם הרוי? עכשיו נכנסנו! למה?